Elijah is going. I just want to tell you that I was very fun to be with you and talk with you, and I will be very miss you. Have fun. Elijah, you are my best friend. Please don't go. We in Betzirim, we love you, and you are friend, and Ruby, you are Betzirim, we are loving you, and this is what I want to speak to you. Hi, אני מאחלת לכם שיהיה לכם בהצלחה כל החיים, ואני למדתי ממכם הרבה דברים, שאתם עוזרים ואתם אוהבים לשחק עם כל בית הצעירים, ואני מאוד אתגעגע אליכם. היי שנתיז! היה לי ממש כיף להכיר אתכם. היה ממש כיף אתכם שהצחקתם אותנו והכל. ואני מאוד שמחה שהכרתי אתכם, היה לי כיף אתכם, מרגש, שמח, עצוב וכיף. לדעתי הייתם המדריכים הכי טובים שהיו לנו. מקווה שתחזור שנה הבאה. ביי. ביי. או, היי! אני אוהבת אתכם מאוד. וואי, אני אתגעגע לכם כשתבואו. אני למדתי ממכם קצת אנגלית. למדתי ממכם שאתם מצחיקים. שאני הכי אתגעגע אליכם בעולם, ביוש. היי. אני אתגעגע אליכם מאוד. ושיהיה לכם נסיעה טובה, ושתלמדו טוב, ושיהיה לכם תמיד חיים טובים, ושתמיד תשמחו ותהיו עיוורים. אני אתגעגע לכם מאוד. ביי ביי. ביי! היי! We love you!